ערב טוב, כאן הפטריוטים של יום חמישי, שזה הפטריוטים הכי טובים בעולם, נמצא אצלנו. בוא נתפוס אותם, מסתכל בטלפון. ג'וש בריינר. אהלן, ערב טוב, מה קורה? שלום, ערב טוב. בחברה חדשה בערוץ 20. שלום, שלום. אפרת פינקל. נכון מאוד. ברכות, ברכות, ברכות. אני לא... כאהבה, מבימה. זה לא צריך לבוא, אה? לא מוכרת את הקפה עם פטריות? אני התכוונתי לעזוב עם קבלת פנים כזה, דה שהוותיקים כזה קצת מטרטרים את הצעירים, להגיד שאם לדבר אז רק בהצבעה, ודברים כאלה, ולהעיר אותך ולבקש את המפתחות של הצוללת, דברים כאלה. ומהאגף השני, תמר פליישמן. טוב, מה קורה? ומתן פלד. אני יודע שבפטריוטים, מחאים כפיים למשתתפים, אז... אתם מוכנים להתחיל? בחמישי לא? מוכנים להתחיל בתוכנית? גם אתה, ג'ושי? אני פה. אתה פה? אני פה. אז יאללה, בוא נראה. אין לך פטיש? אוקיי. איפה? יואו, תראו, רצינו להראות לכם סרטון כזה רומנטי וזה, של שני רואי צאן, או שנעשה עוד פעם לראות, בוא נראה, אולי נראה רואי צאן שהוחזרו היום לסורה. בוא נראה מה נראה. במאמצים חובקי עולם פשוטו כמשמעו, כולל ממש בימים אלה. אנחנו ממשיכים לפעול מול ממשלות וגורמים. כל מידע, כל בדל מידע, כל קצה חוט נבדק. לעתים מדובר... כן, אני קיוויתי לראות תמונות של רואי צאן, מתן פלג. איזה... אני לא יודעת מה מותר בכלל להגיד בקשר לזה, אבל לצעירה... טעתה בדרך. לא טעתה. ידעה לאן היא הולכת. רציתי לספר את זה יפה. לא טעתה בדרך. היא גם ניסתה בדרך לתפורת. טעתה בדרך לסורי, אוקיי. תראה, אני אגיד לך ככה. אתה תגיד. קודם כל לגבי הבחורה, אני לא יודע מה מותר להגיד, מה אסור להגיד, כי זה באמת נושא מאוד רגיש, ביטחונית, מדינית, whatsoever. מדובר באמת בבחורה לא שגרתית, עם מישהי שכבר ניסתה לפני כמה שבועות גם לעבור לרצועת עזה, ונבלמה על פי אחד הדיווחים על ידי כוחות השייטת. ועכשיו הצליחה במשימתה המטורפת לחצות למדינה עוינת אחרת. זו מישהי שגדלה בבית מאוד מאוד קשה. הסיפור החיים שלה הוא מאוד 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 קשה. מניח שעוד ידובר בזה. אז נדבר עליה... אז מה צריך לעשות? הרי יש לנו, לדעתי גם אברה מנגיסטו נמצא בעזה בנסיבות שבהם הוא עבר מרצונו את הגבול, וגם שם יש רקע אישי. בסופו של דבר, מדינת ישראל וממשלת ישראל עומדת בלחצים מאוד גדולים של להחזיר את הבנים, ועכשיו גם להחזיר את הבנות מסוריה. מה אנחנו צריכים לעשות עם דבר כזה? אגב, גם, איך אומרים, גם מאבטח בקניון שבודק אנשים שנכנסים עם נשק, הוא מסתכל עם הפנים החוצה, לא פנימה, אף אחד לא, גם חלצה, לא יכולים לשלוט במי שיוצא. אבל אני חושב שהסיפור האמיתי בעניין הזה, זה שהעסקה כמעט נפלה, בגלל שהשניים שהיו אמורים להחזיר, לא רצו לחזור לסוריה. ובעיניי זה מה שתמיד, אגב, אנחנו אומרים, על זה שמחבלים בכלא הישראלי חוגגים, וטוב להם פה יותר מבכל מקום אחר. וזה, אגב, סוג של תמריץ לטרור, כי המון פעמים מחבלים מגיעים לכלא הישראלי, רואים שדווקא כיף פה, ואז כשהם יוצאים החוצה חזרה, הם חוזרים לטרור, קוראים מה כבר יקרה. זה בעיני הסיפור הכי משמעותי בעניין הזה. אפרת, תראי, יש פה משהו שהוא בסך הכל חידוש, ואנחנו כנשים. זה יותר מחמיר לב לחשוב על אישה בשבי, או ששוויון של כולם, וגם... בגלל זה את חושבת ששחררו אותה מוקדם, כאישה? אני שאלתי את אפרת, נראה. אבל אני התפרצתי. תראי, אני חושבת ש... בלי אצבע. בסוף, גם הקוראים לשוויון, נראה לי שיש איזושהי חמלה עודפת. את יודעת שמדובר בבחורה, ובאמת, זה לוקח אותי גם טיפה למקום האישי שלה. אין ספק שמדובר בבחורה שבאה ממקום מאוד קשה, בחורה שלא היה לה טוב, היא בחורה שנמצאת במצוקה. לחשוב עליה, ולחשוב אפילו על העתיד חלילה, בחורות שימצאו במצוקה, וזה יגרום להם... התכוונו להחזיר שני משתפי פעולה עם החיזבאללה בשביל... את לא חושבת שזה חלק מהיופי שלנו כעם יהודי? שאנחנו נלחמים להחזיר את הבנים שלנו, לא משנה אם הם טעו ולא יודעת מה הם עשו. זה... קודם כל יפה שכבר ירדנו במחיר. קודם כל יפה שכבר ירדנו במחיר. פעם היו מחזירים פה כמויות מטורפות, גלעד שליט, אסירים אחרים, גופות. עכשיו מחזירים פחות או יותר אחד מועט אחד, רואה צאן בשביל בחורה שחצתה, בחורה קצת לא בסדר שחצתה את הגבול. בינתיים זה עוד לא קורה. זה קומפלימנט עקיף לביבי. איתמר. לא, זה כנראה יקרה, זה כאילו זה... לא, היא תחזור כנראה. לא יכול להגיד מתי היא תחזור, אבל היא תחזור בקרוב. היא תחזור בקרוב, כן. היא תחזור בקרוב. לגבי האישה, אני חושב שיש לזה השפעה מכרעת. אני חושב שנעמה יששכר, אם היא לא הייתה אישה, לא מן הנמנע שהגבר, נועם יששכר, אם הוא היה
היה שם עדיין, וגם עם אברה מנגיסטו אגב, זה לא בגלל שהוא אתיופי, לא מחזירים אותם, הוא היה אישה, ואני חושב שזה טוב, צריך להיות לנו טיפה יותר חמלה, לנשים מה שהם יעברו שם הוא יותר קשה ממה שיעברו הגברים, אבל על ידי יש פה משהו שהוא מקברי, אני יכול להגיד משהו בשעשה מקברי. בכל מדינה מתוקנת ונורמלית, אם אדם קצת מתפלפ, אוקיי, ובא לו לעבור למדינה אחרת, אז אם הוא גר בצרפת, יעבור לבלגיה, יעבור להולנד, גר בארצות הברית, יעבור לקנדה, אולי מקסיקו, רק מישראל, אם אתה מתפלף, האופציות שלך זה או עזה או סוריה. או ירדן. ובמובן הזה, כן, או ירדן גם אפשר. אתם יודעים שחוסני מובארק, לפני כמה שנים היה לו ראיון, והוא סיפר שפעם אחת נשיא ארצות הברית התקשר אליו לגבי אחד הנהדרים הישראלים, והוא אמר, מה, איך זה מגיע לדרגות כאלה גבוהות? כלומר, זה שבאמת החברה הישראלית כל כך אכפת לה, מהאזרחים שלה, אז דבר שהוא... ככה צריך, רק מה? צריך להתייחס לעובדה שלקח שבועיים עד שהתחלנו להתייחס לסיפור הזה ברצינות. זאת אומרת, עד שהרוסים לא פנו לממשלה, לא התייחסו לזה ברצינות, לא דיברו על זה בכלל. רק עכשיו זה התחיל להעלות לדרגים המתאימים. רק אתמול בכלל נודע למשרד המשפטים שצריכים לטפל בהליכי החנינה. משהו כאן התפקשש בשבועות האחרונים. אגב, וברור שמשהו התפקשש במיוחד באוגדת הגולן, כי לא יכול להיות שבחורה פשוט חוצה את הגבול ככה בלי הפרעה. אין שום דבר, זה עובר המחדל הזה. אבל לא, אבל הסבירו בעניין הזה שאיפה שהיא עברה אין גדר. למה זה מעניין אותי אין גדר? איך היא ידעה להם? זה המקום שצריך להיות הכי רני בו. אי אפשר להיכנס. אין גדר. אין גדר. כל העיניים של הצבא, אתה אמור לשמור שלא ייכנסו, לא שלא ייכנסו. לא, אבל במקום שאין גדר אתה אמור להיות כל הזמן עם העין. רגע, אבל זה גם נשמע מאוד מוזר, כאילו, איך היא ידעה? נגיד, תשאלו אותי אירית. לכי, תמצאי את המקום שדרכות יכולה לעבור לסוריה. אירית, לא התפלפת, בתור מי שהתפלפת בחייו, לא התפלפת אף פעם. לא, אבל... היצירתיות שלך לעשות דברים בזמן התפלפות. למצוא את המקום שבו קל לחצות את הגבול. אני חייב להגיד, אני דיברתי הרבה פעמים עם אירית, והיא התפלפה... זה רק בגלל ששידרתי איתך. ככה אתה יודע, אני בסדר. אני בשלה נפשית לכמה דברים. אחד, לטקס קבלת הפטיש, שמישהו מה לא הגיע, וגם אני מוכנה לטקס השמעת הבאזר ולמעבר לנושא הבא. אין ולא תהיה חובת חיסון במדינת ישראל. מי שבוחר שלא להתחסן, זכותו או זכותה, לא יהיו גם בניגוד לאותם פייק ניוז, סנקציות אישיות נגד מישהו שלא יתחסן. אנחנו לא עושים דברים כאלה. טוב, איתמר, אני חושבת שזאת גישה מאוד יפה. שכל אחד יעשה עם הגוף שלו מה שהוא רוצה. ומה אתה חושבת על הצהרותיו של אדלשטיין? כי אני חושבת, בדיקה כל 48 שעות עם מטוש למוח, נראה לי גם כן יכול להיות לא כיף. גם זאת הפרת הפרטיות, לא? לא, אני חושב שזה הפרת הפרטיות. כל עוד לא, יש הבדל, ההבדל המרכזי בדמוקרטיות הוא בין דברים שמונים ממך לעשות, לבין דברים שמכריחים אותך לעשות. לא מכריחים אותך להתחסן, לא מכריחים אותך גם להיבדק. רק אומרים לך, אם אתה רוצה לבוא בקהל ולסכן אנשים אחרים, ולגרום לעומס על מערכת הבריאות, אני לא רוצה אפילו להגיד כבר לגרום למוות, כן? אז יש איזשהם תנאים שאתה צריך לעמוד בהם, כמו שאתה לא תיכנס עכשיו עם נשק פתוח, עם נצרה, לתוך קניון. זה כנראה תהיה איזושהי בעיה או דבר כזה. אבל כן, יש כאן נושא מאוד מאוד מורכב. תראי, אני לא אומר עכשיו אם זה היה בסדר או לא בסדר, אני רק אומר שהנושא היה סופר מורכב וסופר רגיש. בקורונה כבר היינו חיילים מסתובבים ברחובות שלנו. הביאו חיילים שהסתובבו ברחובות של הערים בישראל. זה סופר חריג בדמוקרטיות. אנחנו רואים... ערים בישראל, בני ברק, נו. כן, בדיוק. ראינו טייקוני שבק, ואנחנו רואים את התו הירוק. יכול להיות שכל זה מוצדק, אבל לא הייתי מאוד ממהר להגיד שזה דבר קל לעשות, וצריך לחשוב טוב, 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 כי זה קצת מדרון חלקלק. זה נועד לכישלון, אגב. גם, גם, נכון, ברור לי. הדרכון הירוק? ברור לי. זה רעיון על פניו נהדר. זה רעיון מצוין. אבל אין שום יכולת לאכוף את זה. לא, אני חושב שום יכולת לאכוף את זה. תראה, אם אני עכשיו נכנס לאולפן הזה עם סיגריה, מה יגידו לי? אתה לא יכול להיכנס, כי פה לא מעשנים, נכון? כן, אבל זה משהו בולט, משהו שמסריח. פה אתה לא יכול לדעת מי יתחסן ולא יתחסן. אבל אפשר לבקש. ואתה תראה כמה חפ לפיה עם זה. תכניס אותי, תכניס אותי, אני רק חיזון שני, אני עוד לא קיבלתי, כן, קיבלתי. כמה זיופים יהיו, אף אחד לא יכול לדעת מה מזויף, מה לא מזויף. ובסופו של דבר, למשטרה אין באמת יכולת לאכוף את הדבר הזה. לכן, זה טוב ברעיון, במציאות זה לא יעבור. אני באמת רואה בזה משהו קצת יותר סימבולי. זאת אומרת, יש, הלכת, התחסנת, זה סוג של צ'ופר כזה. בוא ניתן לך בריכה, בוא ניתן לך חדר כושר, כל הדברים האלה. אני לא רואה בזה איזשהו צד שיהיה מאוד מאוד אכיפתי. אגב, אחד הדברים שמדברים עליהם זה ש...
יפתחו בעצם את, את התרבות. מה שקצת מטריד אותי... למחוסנים. של... למחוסנים, כן. עם בעלי תו ירוק. אז מה שקצת מטריד אותי, שלמשל, אם אנחנו מדברים על פתיחת מערכת החינוך, זה באמת בעייתי, כי ילדים לא מתחסנים, ואולי לעקוב אחרי מי מתחסן מההורים ומהמשפחות, זה קצת מסובך. אבל מה למשל, הרי התרבות שלנו, במגזר שלנו, התרבות שלנו זה לימוד תורה. מה קורה למשל עם ישיבה קטנה וישיבה גדולה, שזה מגיל 16 ומעלה, שזה אנשים שכבר יכולים להתחסן ולקבל תו ירוק, ולא שמעתי שום דיבור על זה. אם הצ'ופר של אנשים מסוימים זה חדר כושר, הצ'ופר שלנו זה לימודים בישיבה כסדרה, וחבל לי שלא שמעתי שום דיבור על זה. כן, מתן. לא, אני... אגב, לי יש דרך. אולי ג'וש יגיד אם זה אפשרי. נגיד שעכשיו אתה בא לבר, מועדון, הופעות או קולנוע, ונכנס חולה קורונה והדביק 4 חולים. אם המדינה תאפשר לתבוע נזיקית את הבן אדם שנכנס, אחרי הבן אדם הראשון שישלם, אני יודע, 20, 30, 40 אלף שקל, כי הדביק אדם אחר, אני חושב שזה יעבוד יותר טוב מהדקון. הבעיה שהוא ישלם רק אחרי 20, 40, 30 שנה. וגם יצטרכו להוכיח באמת שהוא עשה את זה בזדון. אני חושבת ששיטת הגזרים פה, תראו, היה לנו כבר חיסון וצ'ולט, היה לנו חיסון וכנאפה. בבני ברק אחרי הצלחת... חיסון ובירה בתל אביב גם. ובבני ברק עשו אחרי זה חיסון ומגש פיצה משפחתי, וגם, בסך הכל, יש מגמת עלייה של מתחסנים בכל הגילים. אני חושבת, תרשו לי לפני שנצא לפרסומות, אני רוצה להאשים את התקשורת. זה סיפור יותר מעניין, אנשים שלא רוצים להתחסן. בסך הכל, אנשים מגיבים לזה לא רק... אבל יש הרבה אנשים שלא מתחסנים. נכון, אבל נגיע אליהם בעזרת חיוכים, דיילות חינניות, פיצות, תמריצים. נכון. אם אני רוצה לחזור לבריכה ולשחות, אבל אני לא יכול כי אני לא מתחסן, אז אני מפסיד. אני חושבת שבן אדם אולי שמה שמוביל אותו זה קונספירציות, וזה אני לא חושבת שמגש פיצה זה משהו שיודד אותו. אבל אני כבר הוכחתי... בדרך כלל זה בדיוק האנשים שמגש פיצה. הייתי מוכיחה לכם... קצת להשתיח את השיח. הייתי לגמרי מוכיחה לכם למה זה לא נכון, כי בישראל בכל מחלות הילדות יש לנו חיסון עדר, זה 97%, אנשים שולחים את הילדים שלנו להתחסן נגד מחלות ילדות. אין פה תיאוריות קונספירציה על חיסונים. על קורונה, זה החבורה הרגילה, ופשוט הם מקבלים במה, כי התקשורת תמיד אשמה, אבל לא אצלנו. אנחנו פורשים לפרסומות שצריך לפרסם, ואנחנו נשוב בכוחות מחודשים, והלוואי אמן עם פטיש. חיכיתי, חיכיתי, בכיתי, בכיתי, ומי לא צלצל? ג'ו ביידן. והוא הבטיח פעמיים שיצלצל אליי לפני מצרים, והנה בסוף הוא צלצל. בבקשה. חודש לאחר כניסתו לתפקיד, התקשר אמש הנשיא הנבחר ג'ו ביידן לראש הממשלה נתניהו. השניים שוחחו כשעה, העלו זיכרונות מהעבר, והשיחה דווחה כחמה וידידותית. למרות הזיכרונות המתוקים בין השניים, אין זה סוד שעמדת ארצות הברית באשר למרוץ הגרעין של איראן שונתה באופן מהותי מגישתו של הנשיא הקודם, דונלד טראמפ. בעקבות שינוי עמדת ארצות הברית הדוגלת בחתירה להסכם מול איראן, מכנס הערב ראש הממשלה נתניהו שיחת ועידה עם שרים בכירים בממשלה ובמערכת הביטחון. כן, מתן, למה כינס נתניהו ועידה עם בכירים במערכת הביטחון אחרי שיחה מקסימה בת שעה עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן? אה, הוא התקשר בסוף? אני אגיד לך. לא מעדכנים אתכם, כן? קיבלנו את ההודעה. נהנה, כן? קיבלנו את ההודעה. הסיפור הזה עם ארצות הברית הוא סיפור בעייתי לכל המזרח התיכון. קודם כל, הכוורת של ביידן, אז רגע נשים אותו רגע בצד, הכוורת של ביידן היא כוורת עוינת. היא כוורת עוינת לנתניהו, היא כוורת עוינת לישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, אוקיי? זה כוורת שהיא יותר פרו-פלסטינית. גם לסעודיה כמדינת הלאום של העם הסעודי. נכון, נכון. בכלל, לכל הברית הסונית, זאת לא כוורת נוחה ונעימה. זאת הכוורת, אגב, שהביאה לשפיכות דמים בכל המזרח התיכון. דבר על ההשפלה, מה עם ההשפלה, נו? אני לא רואה פשוט השפלה. תגיד, אתה ילד? אתה ילד? תראה, בוא, זה ראש הממשלה שלך, שעומד בראש מדינה שלך. שידבר על ההשפלה, שיגיד שהוא השפיל אותו, מה? את מי? יגיד, ראש הממשלה פגע בנו. לא, הוא השפיל אותך. הוא פגע בנו. איך הוא נהנה? הכבוד הלאומי שלי נפגע, אני מצטער. בוא, ערב הסעודית נפגעו הרבה יותר מהחותים שקיבלו אור ירוק מביידן. אדוני, אנחנו בברית איתם, והוא מתקשר לנו אחרי חודש. בוודאי, חבל הזמן, וגם ברמה הכלכלית, ארצות הברית מרוויחה כל כך הרבה מבחינת הנשק לערב הסעודית. יש פה, אנחנו נכנסים לתקופת דמדומים. בסוף בחרו את ה-35? יש דבר אחד שאני... אני כבר התבלבלתי, הכל התבלבלתי. יש דבר אחד שמשאיר אותי אופטימי. למה? גיד,
שיראה לנו מה זה, שיזמבר אותנו, בהכירי אותך. חס ושלום. בטח ג'וש ובריינר, יש לך שלושה דרכונים לשלוש מדינות אחרות, ובאמת, איראן זה צריך להיות הלהיט החדש. ג'וש, תגן על עמדתך מיד. תשמעי, קודם כל ברור שהוא השפיל אותו, וביקש להשפיל אותו ולהעניש אותו. הרקע יחסיו הרעים של נתניהו עם ממשל אובמה ועם ג'ו ביידן, והוא רצה להביך אותו, והוא השיג את המטרה שלו. האם זה יפגע בברית שלנו, למצאת הברית, ברור שלא. אין ספק שהדבר הזה לא יפגע בשום דבר, והמערכת יחסים היא איתנה וחזקה יותר ממה שאנחנו מתארים, ותישאר אחרי ביבי, אם יהיו פה ימים אחרי ביבי. תראו, אם את רוצה באמת, זה כאילו, זה המילון הפוליטי של ישראל. אחת הסיבות שהימין נשאר בשלטון, זה כי כשקוראים הדברים האלה, וגם כשטראמפ הפסיד דרך אגב, הם לא בצד שלנו, הם נהנים מזה. הם חושבים שזה דבר חיובי שנשיא ארצות הברית עושה סדרת חינוך לראש הממשלה הנבחר של מדינת ישראל, וחוגגים על זה ברוב כסילותם הרבה, כשבסוף זה, עכשיו יש קמפיין בחירות, אז הם כמובן משרת הקמפיין של נתניהו, אבל בעומק של הדברים, אני חושב שזה מה שלוקח את רוב הציבור הישראלי רחוק מאלה שחוגגים את הדבר הזה. ו... כי זה ממשל, זה אותם אנשים שמעדיפים את איראן, מעדיפים את איראן. אתה במשפחה שלי, כשמישהו בא ומשפיל את ראש המשפחה שלי, גם אתה לא אוהב את ראש המשפחה, תהיה בצד שלי ואל תהיה בצד שלו. ולגבי ארצות הברית והמשטר אומר, הכל נכון, אבל אני אגיד מה שאני אומר כאן תמיד. הסכנה הגדולה היא לא לישראל, אנחנו נסתדר. הסכנה הגדולה היא ליהודי ארצות הברית, שהולכים להיות להם ארבע שנים, הולכות להיות להם ארבע שנים, לא קלות בכלל, בכלל, בכלל. תראה, הקהילה היהודית בארצות הברית נכנסת גם ככה בתוך איזשהו לימבו של תרמית אישית, שלא משנה מה יקרה שם. מה זה לימבו שזה? רש לימבו? ורטיגו, בוא נקרא לזה ככה, ורטיגו, ורטיגו, אתה יודע מה זה? הוא אוהב את ישראל, אבל הוא היה ימני, אולי גם תגיד, הלך לעולמו השבוע, אולי תגיד, איך הוא היה גזען, הומופוב וסטלופוב. אמר, יש לך אחוז. נכון, כי הוציאו איזה משהו שאמר ככה וככה, אמר, כולם אמרו. ברוך השם, ראש הממשלה שלנו אץ רץ להספיד את האיש. נכון, צודק, נכון. מי, את מי, את ביידן? את רש לימבו, כי היה באמת אחלה בן אדם, ואוהב ישראל. וגזען. הוא גזען, למה? בגלל שהייתה כתבה בארץ והוציאו איזה ציטוט פה, ציטוט שם, גזען הוא לא היה. הבן אדם שבמשך שנים, היחיד שהיה איתו באולפן, היה בן אדם שחור שהיה בן זוגו להגשה וחבר טוב שלו, אבל בלב הוא היה גזען. זה, אתם לא יודעים. רות משנה את פניה, זו לא ההסתדרות שאנחנו מכירים, והוא לא ארנון, אפשר להגיד ככה בחצי קריצה או לא, שלום לפנקס האדום וברוכים הבאים לפנקס הכחול. אנחנו רואים, אני ראיתי בעובדים ובפועלים, כמשק המניע. זה הכוח המניע של המשק. יש לנו 1.5 מיליון פועלים. מי זה הפועלים? זה אנשים שאנחנו מייצגים. ועובדים מבחינתי, ועבודה מאורגנת, זה לא מילת גנאי. אנחנו צריכים לעזור לעובדים, כי העובדים הם העם, הם הציבור. תגיד, איתמר, לא עבר בך רטט של בהלה וזוועה כשראית מה אמורה שרת התחבורה מירי רגב על ההסתדרות בתור איזה מגן על זכויות העובדים? לא, כי לא באמת ציפיתי למשהו אחר. אנחנו יודעים שהמפלגות ימין שלנו עם כל הדיבורים הגבוהים וכל הדברים, זה מפלגות סוציאליסטיות, הליכוד על התפר, ש"ס ויהדות התורה, אין בכלל מה לדבר, בצלאל סמוטריץ' זה עד הסוף במקום הזה. באמת. וגם נפתלי בנט, שהוא היחיד שעוד איכשהו קצת נגד הזרם הזה, הוא לא יעשה עם הדבר הזה, זה לא עומד להשתנות. אוקיי, הסתדרות עומדת לשלוט בחיים שלנו עוד הרבה מאוד, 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 מאוד זמן. גם הנציגים שלנו בכלל לא במקום הזה. ולכן, אם אתם רוצים להצביע, וזה האג'נדה שלכם, שהדבר הזה ישתנה, תישארו בבית. זה לא הולך להשתנות, הם ימשיכו ללפות אותה, אנחנו רואים את זה אפילו בכל הסיפור של המורים. ועובדי המורים עם כל הסיפור, לא מוכנים להחזיר יום, לא מוכנים יום בפורים, לא מוכנים להוריד פה ולהוריד שעה, הלך עלינו בקיצור, הכל אבוד, אין תקווה. אבל אני חושבת שזה תמוה דווקא לאור העובדה שנתניהו, כן, אחת ההבטחות לשולמנים הייתה שיבטלו את ההסתדרות, זה נראה כאילו יש פה איזשהו חוסר תאום מוחלט בין האמירות של נתניהו במערכת הבחירות לאמירות של רגב. חזר בו כבר, אוקיי, אז זה כנראה לא התקשר. אבל לא יודעת, לי זה נראה כמו איזו אמירה של סליחה שאני מקטינה רגע. עוד זה אמירה של רגב שלא אמורים להתייחס אליי יותר מדי, ותרד כמו שהיא עלתה. יואו, את כזאת צעירה. הננה בננה של מירי רגב. יש נציגי ועדי העובדים גם בליכוד, ובתעשייה האווירית, אוטובוסים בימי הבוחר, מעמיסים, מצביעים. היא נבחרת ציבור, היא נבחרת ציבור, היא עלתה לאנשים שבוחרים אותה, והיא אומרת, אני אשאר אתכם, אני אגד... ההסתדרות זה ארגזים? אגב, זה לגיטימי. לא, זה לא אנשים שבחרו אותה דרך אגב. אנשים שבחרו אותה בפריימריז בליכוד. נכון, זה מה שאני אומר, אבל. אוקיי, זה לא מי ששלח אותה לכנסת.
לצאת. לא, אבל אתה בסוף יש לך קהל שבחר אותך בפריימריז, כן? אז אם אכלנו את מדינת ישראל לקבוצות לחץ שמזיקות למדינת ישראל, אז זה מה שאמרתי קודם, אל תצביעו. אגב, אני חושב שהסיכוי שמישהו יצטרך לפרק את ההסתדרות, הוא לא קיים. אבל תראה, ג'וש, זה נראה שיש פה את נקמת הימנים, כי באמת ההסתדרות, שזה המצאה באמת של מפאי ההיסטורי, שגם בזכותה יש חיסונים כמובן, אבל העניין של שלטון הוועדים, ולא זכויות עובדים, אלא יכולת באמת להניח יד על השלטר ולקחת מקופת הציבור, שעכשיו יש מגזר הציבורי שהוא עכשיו לא נפגע לחלוטין מהקורונה, הוא לא בחלט, לא קוצצו בשני אחוזים אפילו של מרוויחי העד, אולי עכשיו פשוט משהו הולך להיות, כאילו אתם קודם, בלשווקתם אותנו, ועכשיו תקבלו את הבולשוויזם רק מימין. אתה אוהב את זה? מה זה אוהב את זה? תראי, קודם כל ברור לי שמירי רגב לא הלכה שם על דעת עצמה. ברור שיש כאן אנשים, כל פוליטיקאי עכשיו לא עושה אף מהלך שהוא לא מחושב עם הקמפיין, אוקיי? ועל הסרטון הזה עוד תתחרט, כי עוד יציגו לליכוד את זה בשנים הקרובות עוד 100 פעם. מי? בכל פעם... הילד שקד הלכה ודיברה עם החקלאים ואמרה שחקלאות זה ערך, זה משפחה של קיבוץ. בכל פעם שהליכוד יגיד, ההסתדרות השם, ואתם תצעקו פה, הוועדים על השלטר, ויביאו את הסרטון הזה שמרגע מתחנפת להסתדרות. וזה בדיוק הצביעות של הליכוד. כי כמו שאפרת אמרה, כשצריך לפנות לשולמנים, אז אומרים, אנחנו נלחם בהסתדרות, אנחנו נקרא את הצורה, לא ניתן לזה לקרות. וכשצריך אותם, אז באים כמו תטלה, ליושב ראש ההסתדרות, לבית ההסתדרות בתל אביב, ומלקקים להם. זאת הצביעות. כי אתה לא רוצה שבקמפיינים, אז ישימו יד על השלטר של החשמל או של המים. באמת. מתי שמו פה יד על החשמל ועל השלטר של המים? מתי? מתי? מתי שרוצים. מתי זה קרה? מתי זה קרה? מה, לא, בסדר, אבל רכבת שמו? נמלים שמו? שמו. מוסדות לימוד שמו? נכון. בתי חולים? משרדי ממשלה? בתי חולים? עובדות סוציאליות? קודם כל, טוב מאוד שיש ועדים חזקים. לא, אני סבבה. שומרים על העובדים. זה משהו שהוא חשוב. הם לא שומרים אבל על ארגוני עובדים, הם שומרים על עצמם, כמו כל מנגנון. יכול להיות שהאינטרס של המדינה הוא לא בראש מעייניהם, אבל בסוף האינטרס שלהם זה להגן על העובדים, והם עושים את זה בצורה מעולה. מעולה. אבל מזיקים לנו. נכון, יש משהו שפועל. צריך להרחיב במילים על כמה החינוך בכלל הוא דרמטי בציונות הדתית, כמה הוא דרמטי בתפיסה שלנו בכלל, את החברה ואת המדינה, את המקום שהחינוך תופס בביטחון הלאומי שלנו, ביכולת שלנו להנחיל לדורות הבאים, שקפת עולם, זהות יהודית, אמונה בצדקת הדרך. ג'וש, אתה נכחת באירוע הזה? לא, אני אגיד לך, נכחתי על הספה בביתי, כי זה היה בזום. אז שאלתי את בצלאל שאלה, הוא הציג את התוכנית החינוכית שלו, לחינוך הדתי וכו', אז שאלתי אותו אם הוא רוצה להיות שר החינוך, אם זאת השאיפה. והוא ענה פה את התשובה שבגדול שכן, וזה התיק שהם שואפים אליו. אותי באופן אישי, עם כל הכבוד לבצלאל סמוטריץ', זה לא האיש שהייתי רוצה לראות בתור שר חינוך. למה? אני אגיד לך למה. קודם כל העמדות שלו שנוגעים לקהילה הלהט"בית, לא צריך לפרט אותם. כל החינוך במדינת ישראל מסובב את הלהט"בים? לא צריך לפרט אותם. אני חושב שהם... כל ישראל, כל פעם שרוצים להגיד, נגיד רש לימבו, הומופוב. כאילו, זה הדבר הראשון. מה, זאת נקודת הייחוס היחידה? אני לא הייתי רוצה לראות את בצלאל סמוטריץ', אני חושב... בצלאל סמוטריץ' הלך לדרום תל אביב להצטלם עם שפי פז, והיה בבית שלה עם בת זוגה מזה 40 שנה. מסתבר שהוא לא לגמרי הומופוב. אני לא הייתי רוצה שסמוטריץ' יהיה שר החינוך, אני לא רוצה שהערכים שהוא מוביל יחדרו לתוך מערכת אבל החינוך. אבל הורוביץ, לצורך העניין, היית מסכים, נכון? אני חושב, לתפיסות שלי, כן, ברור שכן. אני רוצה אדם לא שעומד בראש מערכת חינוך שהיא ליברלית, שהיא פלורליסטית, שהיא פתוחה. לא אדם עם מחשבות חמרניות ומקובעות. בוא נגיד לך משהו. שאני לא רוצה שיוביל את משרד החינוך מה לעשות. חשוב. מדינת ישראל לא תשרוד אם החברה לא תאמין בסיפור, באתוס הציוני, אוקיי? אוקיי. חברה הזאת תשרוד רק עם המדינה עמוקה בצדקת דרכה. סבבה. ולכן, שר החינוך במדינת ישראל, אלה הערכים שהוא צריך להנחיל לנוער, לילדים ולנוער. ציונות? כן. בסדר, נהדר, מה הבעיה בזה? כן, אהבת ישראל, אהבת הארץ, שירות בצבא. אורי לא יכול להחזיר ציונות? לא. אתה תקרא, מה שאתה רוצה, לא. זה שאתה תקרא... מרץ התנערה מזה, מרץ כבר לא קוראת לעצמה מפלגה ציונית לדעתי. אני לא רואה אני רוצה, מעדיף שהורוביץ יהיה שר החינוך ולא סמוטריץ', זה ברור. מרב מיכאלי. אין לי בעיה גם מרב מיכאלי. מי שקוראת לא לגייס לילדים לצבא? מה זה קוראת לא לגייס? אני שאלתי אותה אם היא לא קוראת לא לגייס לילדים לצבא. היא אמרה את זה, זה שהיא פחדנית ולא עומדת מאחורי הדבר. שנייה, רגע. מי שטוענת שהמשפחה הגרעינית זה המקום המסוכן ביותר לילד לגדול בו, יכולה להיות שר חינוך לסמוטריץ', לא? אני פחות אוהב את ההתבטאויות האלה. אבל אתה מוכן שהיא תהיה שרת חינוך. אני מעדיף אותה על פני סמוטריץ', כן? למה? למה? אז מה שמעית? כי היא מסביר. היא שמאלנית.
ברור שהיא כי היא שמאלנית. לא, זה בסדר, זה לא עניין של להט"בים. להט"בי זה רק הכלי להשתמש בו. אני מעדיף מישהי שהעמדות שלה הן פלורליסטיות, פתוחות. פלורליסטיות, זאת אומרת להשמיד את התא המשפחתי, זה מילים להשמיד את התא המשפחתי, זה מילים שלה. להכחיד את התא המשפחתי. איך זה אמור להשפיע על מערכת החינוך? תנו לאפרת. אני מבינה שאנחנו עסוקים פה כבר בלחלק את תיק החינוך. גדעון סער התחיל, חילק את תיק החינוך, ועכשיו אני מבינה שזה הדיון פה. אבל שנייה, בואו נדבר רגע על התפיסה של סמוטריץ'. יש פה מעשה מאוד מאוד חכם מצד הבן אדם הזה, ולמה? יש הרי איזשהו דיון בין המפלגות החרדיות למפלגות הדתיות, סוג של תיק הדתות ותיק החינוך. זה שני התיקים שבעצם מאוד מאוד חשובים להם, ואיזושהי התפלגות כזאת שבדרך כלל תיק הדתות מגיע לחרדים, ותיק החינוך מגיע לציונות הדתית. השר האחרון, אגב, שר החינוך שהיה מהציונות הדתית, היה בנט, ובן אדם שדיבר בצורה מאוד, כאילו, חותר, את יודעת, לראשות הממשלה ולביטחון, וגם כשהוא היה שר החינוך, עסק הרבה מאוד בענייני ביטחון. בא פה סמוטריץ' בעצם, באג'נדה הפרטית שלו, ורוצה להציב את עצמו בתור מנהיג הציונות הדתית, משהו שאגב בנט לא הצליח לעשות, ובא סמוטריץ' ואומר, אני רוצה, ייתכן מאוד, כנראה כי הוא תמיד חתר למקום אחר, ובא סמוטריץ' ואומר, אני רוצה להיות מנהיג הציונות הדתית, ולכן אני חותר לקבל את התיק שבעיני הציונות הדתית הוא הכי חשוב, ובעיניי מהמקום שלו זה צעד מאוד מאוד חכם, בין אם אנחנו אוהבים את זה ובין אם לא. יפה. שנאה גדולה. עכשיו, שנאה הוא רגש מאוד מאוד חזק, הוא רגש מאוד מאוד יצרי, ושנאה מניעה לפעולה. ולכן, במקרה הזה, כאשר החרדים הם המטרה, או הם בעצם הסנועים כרגע בקרב קהלים מסוימים, דרך אגב, אני חושב שזה קהל גדול. אני חושב שיש קהל גדול שינוע רק בגלל שנאת חרדים. הוא לא כזה ענק כמו שאתם חושבים, הוא מספר מנדטים, אוקיי? אני מעריך שבעצם... אתה אומר שהיום בישראל יש מספר מנדטים שיצביעו לפוליטיקה שישנה יותר מכל את החרדים? בוודאי. כן, זה ישראל בחר היועץ האסטרטגי, והוא מדבר על עוד מפלגה. לא, בעצם מפלגה. אנחנו רגילים אפרת לקבל בגרפים, בעוגות, שיש את מחנה בעד ביבי ומחנה נגד ביבי. אפשר לצייר את העוגה, מחנה שונא חרדים, ופה ישראל בחר מדבר על 6 מנדטים כאלה. אגב, זו תופעה שבעיניי, ואני לא מרגישה שאני אומרת אותה כחרדית, אלא כאזרחית, תופעה מאוד עצובה. אנחנו בעצם היום במדינת ישראל חיים מה שנקרא בעידן הפוליטיקלי קורקט. אסור להגיד אתיופים ואסור להגיד רוסים. יש מגזר אחד שלא משנה אם זה נכון או לא נכון, פשוט מותר, זאת אומרת חוקי, לגיטימי, פשוט לטנף עליו מה שנקרא ולסנוע אותו ועוד לעשות מזה מנדטים. וזו בעיניי תופעה שכחברה וכאנושות אנחנו צריכים לטפל בה וממש להעלים אותה מן העולם. אבל תראי, אפרת, אני מרגישה שזה קצת החרדים, זה קצת כמו בית המשפט העליון. יש ביקורות שהן מוצדקות, למשל, לגבי תשלום המיסים והשותפות, את יודעת מה, השתתפות בכלכלת המדינה, לעומת תזונה מקצבאות, למשל. למשל, הסירוב לשרת בצהל, אבל השתתפות הכלכלית, למשל, היא דבר ש... בוא נגיד... לא כל דבר הוא שנאת חרדים ואנטישמיות. אני חושבת, מי שירצה לפרק את המנגנון של הקצבאות, על גיוס לצהל, נראה לי שזה דבר מגוחך, וקודם כל צריך להסתדר עם שוק העבודה. יכול להיות שזה לא בדיוק שנאת חרדים, אלא הרצון לא לממן. אורח חיים, שאת יודעת, צריך להיות בחירה של המגזר. אבל זה בדיוק מה שהיא אמרה, כי היא מדברת על הבדל בין ביקורת קונסטרוקטיבית שאפשר לקבל ואפשר לדון עליה, בדיוק. לבין שנאה טהורה בשביל להביא מנדטים. אני חושבת שגם, אגב, בתוך המפלגות החרדיות, ודאי בשיחות אישיות עם הח"כים ודברים כאלה, יש הרבה קבלה של ביקורת, זה בסדר. אנחנו לא מתהלכים בעולם באיזושהי תחושה שאנחנו ציבור מושלם. יש ביקורת ויש ביקורת לגיטימית, שאפשר באמת לעשות ממנה דברים טובים. אבל בסוף, באמת, בשיח, יש לגיטימציה ממש לשנוא את המגזר. בעוד, אם מישהו היה אומר משפטים שאמרו על המגזר החרדי, היה אומר את זה על מגזר אחר, אין לי ספק שהיו יוצאים עליו, באמת, במאה כמש. וזו תופעה שהיא מאוד עצובה בעיניי. לא, דבר ראשון, כן, חרדים הם המבריח, או המביא קולות הכי גדול במדינת ישראל. הפעמים האחרונות, מאז שרבין ניצח, שהיה חילופי שלטון בין השמאל לימין, זה היה לגב של קמפיינטים אנטי-חרדים, ברק ב-99, ואז תומי לפיד, שאפשר ממשלה... ויש מצב שגם ליברמן. ליברמן כבר עשה על זה מנדט 2 בבחירות הקודמות, במעוזי שמאל. אז זה דבר שקיים. אבל מעבר לזה, תראי, אני צריך פה להיזהר בלשוני, את רואה כמה אני נזהר פה עם הדבר שלי, תברי, אני אחשוב איך אני לא מסתבך פה. אתה מפחד מהחרדים או אתה מפחד ממנה? לא מפחד מעצמו. מעצמי, כן. כן, ג'וש. אני גם מפחד מעצמי, ממה שאני עלול להגיד פה. אבל אני חושב שהמהות היא הביקורת על המגזר החרדי, כי בשונה ממגזרים אחרים שהזכרת פה, אתיופים וכו', או קהילות, איך שלא נקרא, אני מפחד להגיד כל... להגיד משהו. אצל החרדים המצב הוא מאוד אחיד, זאת אומרת, אצל האתיופים, למשל, בשירות בצבא, אפשר להגיד, יש כאלה שמתגייסים, יש כאלה שלא, אצל החרדים, פשוט מאוד מאוד חד משמעי, הרוב המוחלט, המוחלט לא מתגייס, הרוב המוחלט
יש בעיה של בשוק העבודה כמו שתיארת וכולי. לכן אני חושב ששנאת חרדים, כולם משחקים את זה, אנחנו בתקופת בחירות. אני חושב שזה, יש גם שנאת שמאלנים כאילו, שגם הרבה נו, ברור. משחקות על זה. הכי אתם בלתי נסבלים, אתם שמחים שטראמפ הולך. עכשיו נתנו. רגע, מה עם פליישמן? פליישמן ירשב טוב טוב. רציתי להגיד, אני יכול להגיד, סידרתי זה בראש. אתה רוצה לסדר בראש? כי אומרים לי, בוא נעבור למיציאץ. בוא נתקדם למיציאץ. מיציאץ. כן, יש לנו את גדעון סער, מציע שלום שלום לעולם לנפתלי בנט, אחרי שהתברר שמהקמפיין של גדעון סער פרסמו כל מיני ידיעות אנונימיות מגעילות על נפתלי בנט. מאוד לא ברכתי מצידו. מאוד לא. לישראל חשוב שנלך ביחד ונעשה שינוי במדינה. טובת המדינה מחייבת את החלפת נתניהו כדי לאחד את העם ולהקים ממשלה יציבה. תקווה חדשה תתמקד רק בכך. אתה לא היריב שלנו, והמשך ההתגוששות בינינו תשרת רק את נתניהו, לפיכך היא תיפסק מצידנו גם אם זה יהיה באופן חד צדדי. פליישי זה, הוא צועק את זה כשהוא על הרצפה עם יד מחופפת מאחורי הגב בנלסון, והוא צועק חנוי חנוי? לא, הוא צועק את זה כשהוא נמצא בחדר שהקירות סוגרים עליו מכל ארבעה כיוונים. ותראי, גדעון סער הוא באמת נראה כמו שברדוג, הוא קורא לו, החזות שלו, כן? קצת כמו פקיד שומה. כן, אבל מה שהיה אפשר להגיד עליו שהוא נכון, הוא לרוב לא נופל בלשונו, הוא מאוד ממוקד, המסר שלו מאוד ברור, ובשבוע האחרון גם הסרטון שלו, גידי, ביבי, אתה יכול לקרוא לי גידי, משהו... לא, שפתאום הוא גידי, כן. לא, את רואה שהאיש לא בוורטיגו, כמו שאמרתם קודם, ואני לא, הוא הרי ימשיך לתקוף את בנט, זה לא שהוא יפסיק לתקוף את בנט, הוא לא יעשה את זה באמצעים אחרים, אין לנו ברירה, כי היריב שלו זה בנט, זה לא נתניהו. אבל לגבי החרדים, אתה רוצה שאני אשלים את זה, סקרנות, תראי, המצב הזה לא יכול להימשך. חרדים יצטרכו לקבל החלטה, ואני כן אלך לצבא, ואני אגיד לך למה אני מדבר על הצבא. לא סביר שבמדינה דמוקרטית, בטח במערב, הבן שלי, אם הוא לא ילך לצבא, ילך לכלא, והבן או הבן דוד או מי שזה לא יהיה של אפרט, יכול לא ללכת לצבא ולא ללכת לכלא. אבל הבן שלך יכול לבוא לישיבה, מה זאת אומרת? זה ההסכם, בחור ישיבה לא צריך לשלוח את הבן שלך. לא, הוא לא רוצה. הוא יכול לבוא. הוא לא רוצה ישיבה, הוא רוצה ללכת. אבל בחור הישיבה כן רוצה לשלוח בישיבה, תיתנו לו ללמוד. אין בעיה, זה הבן שלי, אז לא יכול לשלוח בכלא. בדיוק. המצב הזה, ולמה אני אומר את זה? בגלל שאני גדלתי בתוך חרדים ועם חרדים, ואני מת על, באמת, אני אוהב את הציבור החרדי, אהבת נפש, מת עליהם. אבל המצב הזה, הם עומדים להביא על עצמם פיצוץ, חלקו לא מוצדק, והם מלווה בשנאה והכל, אבל אם הם לא יתעוררו ומהר מאוד, הם פשוט אלה שיפגעו, כי בסוף הרוב החילוני, ויש פה רוב חילוני, פשוט יקום וילך לקלפי, זה יעבור בחקיקה. אבל האמת שאין לי פגע, נלך לכלא, נלך לכלא. לא, יהיה בחקיקה, יוסקו הקצבא. השישה מנדטים של שנאת חרדים על הצבא ועל הכלכלה יגדל למספיק מנדטים, שתהיה מפלגה מספיק גדולה, שקודם כל תהיה פגיעה כלכלית. ייפגעו הקצבאות. יוסקו הקצבאות באופן שרירותי, כן, לדוגמה. לא, לא, זה לא כך בסדר. שינצחו אותם בקואליציה, מה שנקרא. שינצחו בקואליציה. כן, זה מה שיקרה. צריך גם להגיד שהם כבר פגעו בעצמם בקורונה. ראינו את ההשלכות של ההתנהלות שלהם. בקורונה הם פגעו בעצמם בסופו של דבר. אין בו, אין פגעו. אני חושב שהציבור החרדי כן מתקרב אתם כזה בשקט ושלווה, אתם יושבים פה, אני מקבלת הנחיות מגבוה, ישר לתוך האוזן מהקיואנון. לא, מהקיואנון. מה? מהקיואנון. צריך לצאת לפרסומו. אוקיי. צריך להסתער על הקפטה. ג'ושי יודע. אל תשאלו, חברים, יש את החבר'ה האלה שהולכים עם הצוללות המתנפחות, על פרשת הצוללות, מציקים אותם, שתים איתם, מתקלחים איתם במזרקות עירוניות, בירקון, וזה. הגרמנים, מסתבר, כבר לפני חודשיים סגרו את החקירה. בואו נהיה כולנו עצובים, יחד עם ג'וש בריינר, ש... קודם כל בישראל לא סגרו את החקירה. בואו נראה. עומדים. בקולנות חלושה נסגרה לפני כחודשיים החקירה בגרמניה בעניין פרשת הצוללות, הידועה בכינוי התיק 4000. כזכור, החקירה נפתחה בסוף 2019 בעיקר בעקבות הרעש התקשורתי שהיה בישראל. הפרקליטות בגרמניה מסרה כי לא נמצא יסוד מספיק להעמדה לדין. אבל תכלס, זה לא משנה. שקר הצוללות ימשיך לככב בהפגנות, למרות שראש הממשלה אפילו לא חשוד. ג'וש, תראה. אתה ותשקור את השמאלנית. בבקשה, הספינה לפרשת הצוללות. כן. אירית לינור אלייך. מה? בבקשה. לא, תראה, זה מין בייבי כזה של הרבה עיתונאי שמאל, שהם פשוט לא סובלים את נתניהו. הם היו קוראים לו מושחת נעתן וזה, ניסו לעשות את זה עם בקבוקים, עם גרביים במקרר.
עם תיק 2000 ותיק המתנות, ולא הצליח כלום. אפילו ישב רונן צור, והסביר, והוא אמר, ראינו ששום דבר לא עובד. אז אמרנו, נגיד שנתניהו הזמין צוללות. רונן צור, אגב, שעובד עם עד המדינה, שחזר בו, כן, מיקי גנור, ביד אחת הוא טוען, אין צוללות, עובד עם מיקי גנור, ביד שנייה הוא טוען, יש צוללות, כי צריך להיות נגד נתניהו. אז לא הייתי לוקח את דבריו יותר מדי ברצינות. אבל לוקחים. הגרמנים גם כן בגלל ההאשמות האלה עשו חקירה, הם באמת היו שם כל מיני עסקאות שוחד וכאלה. אמרו אותנו, זה לא מעניין פה שום דבר פלילי, אנחנו כשירים להמשיך את העסקה הזאת. ג'וש, אולי תרפו כבר. קודם כל, את אמרת פה, לא הצליח תיק 2000, תיק הנהנתנות, תיק השמפניה, תיק הסיגרים, לא הצליח כלום. אז אני רק יודע שהוגש כתב אישום נגד ראש הממשלה עם שלושה אישומים על שוחד, מרמה והפרת אמונים. אבל לא גם תופס בפרשת כזה האלף, את הלב. גם בפרשת 2000 וגם בפרשת 4000. זה לא כמו צוללות. שם הוא מואשם בשוחד. שנדבר רגע על הצוללות. כן. החקירה הגרמנית היא כל כך שולית לפרשה שמתנהלת פה שולי. בישראל, לעומת הפרשה שמתנהלת פה בישראל, שבה יש כוונה להגיש כתבי אישום נגד תגיד, שורה למה של זה, מורבים. למה זה לא באותו קצב כמו ראש הממשלה? מה? ההגשת כתבי אישום, זה כבר מתעכב. תן לי הערכה שלך בתור כתב. אני אגיד לך למה אני חושב שזה מתעכב. כי נתניהו לא על הגריל. מה לא קשור לנתניהו? היועץ המשפטי לא, באמת אני שואל. אז בכלל, כמות החומרים שם היא עצומה. בתיק 4,000 חומרים. היא עצומה. יש על חלק מהחומרים הם סודיים ביותר, כי זה דרגות סיווג גבוהות, צוללות וכו'. שמעתי את הסביב, בוא נראה, אני יוצא מזה משהו. לא יצא מזה כלום. למה? כי אתה אמרת שלא יצא מזה כלום. אני אגיד לך למה לא. אני אומר לך שהעתיק כבר מוכן, יש כבר כתב אישום לפני שימוע, עכשיו רבים על החומרים. נגד נתניהו? לא נגד נתניהו, אז מה אתה רוצה? אתה פשוט שוכח איפה אתה אומר? אנשים יבואו לבית משפט ויצאו זכאים. כאילו, על סמך מה אתה אומר? אנשים הלכו לבית משפט ויצאו זכאים. איפה? אני יודע שאצלך, בכל עולם בערך תיקים. אוקיי, בכל עולם בוודאי. אתה פשוט רגיל לזה שאם אתה מהימין, אז מאשימים אותך וכנראה שאתה אשם. אבל זה לא ככה. עכשיו, אני אגיד לך... אבל ג'וש, אין אינדיקציה לזה שנתניהו מעורב. למה החקירה בגרמניה היא עניין זוטר? כי החקירה בגרמניה, שולי, כי היא לא קשורה לנתניהו, היא לא משרתת את האג'נדה. עניין שולי בתיק עצמו. לא היה חשד שנתנו שוחד לחברה הגרמנית. היה חשד שנציג החברה הגרמנית בישראל נתן שוחד לפקידים בישראל. אני זוכר את אראל מרגלית בתשדיר בחירות רשמי, עומד ואומר, נתניהו בצוללות עשה עשרות מיליונים למקורבים שלו, ובזמן שאתם בסופר, הוא חוגג מהכסף הזה על וילה בקיסריה. וגם לא צריך צוללות, וגם הוא עשה איזה משהו, אישר למצרים. הבאתם פה איזה מן הגורן, מן היקב, מן הבוידם ומן הנעל? רק שיהיה צוללות באמצע. אתם לקחתם איזה אירוע ועכשיו מנפחים אותו כאילו זה כל הפרשה. אבל מה אתם עושים? ממי למדנו? זה לא נכון. זה פסיק מהפרשה. מי מנפח את הבלונים האלה? יהיו כתבי אישום נגד מפקד חיל הים לשעבר, נגד סגן ראש המל"ל לשעבר. איזה עבירות? נגד נציג המספנה ששיחד אותה. איזה עבירות? בעבירות שוחד. איך אתה יודע? לא היה שימוע. אני אומר לך, כי זה מה שיש בכתב השימוע. אבל לא היה שימוע עדיין. לפני שהוגש יש הליך, למה השימוע? יש הליך שכתב אישום לפני שימוע, מגישים להם כתב, זה מה שאנחנו רוצים להגיש. אני מבין, אבל אין לו משמעות אם הוא לפני השימוע, אתה יכול לכתוב שמנסו גם את אנגלה מרקל. עוד לא הוצאו כתבי אישום, חבל שזה מתנהל בעקלתיים. אוקיי, אז אני שוב אחזור לשאלה, התשובה היא בגוף השאלה. מדוע במקרה נתניהו, תוך רבע חודש בערך, בזמן שהתובעת של התיק נוסעת לספארי באפריקה ולא נמצאת בשימוע, הכתבי אישום האלה הוגשו, ופה במקרה הזה, זה שוכב במרתפי הפרקליטות שם. זה תקלה. זה לא תקלה. זה זדון. זה לא זדון. זה לא תקלה. על רקע חומרים סופר סודיים. איך דווקא שם לא קרתה תקלה? איך? איך? לא, כן, אפרת, אלה... אני רק מנסה לחשוב אם האירוע הזה היה הפוך. כמה דררם ורעש ובלגן היה על קבוצת נערים פוחזים יהודים שתקפו ערבים. כל המדינה הייתה... טוב שגייסתם כתבת שמאלני רדיקלית לערוץ החדש שלכם. לערוץ החדש, לערוץ הזה. כתבת חדשה נהדרת, אני מצפה שתנו לה יותר במה. סליחה? לא, לא, לא. אני זוכרת שחדשות 12,
פתחו... מה? יחד עם... פתוח, אולפן פתוח בגלל שהיה גרפיטי בפורדיס. פה אנחנו רואים חרדים ליד שער שכם, בעיר העתיקה, ואנחנו רואים ציבור מאוד גדול של ערבים, מיידה בהם כדורי שלג, ולא בקטע של, היי חרדים חמודים, בואו לשחק איתנו. מה? אירוע חמור מאוד. בואו נדבר על תופעה. חברות פרחחים, נו באמת, מה? לא, לא, אתה לא יכול להגיד כל הזמן פרחחים. אני אומר פרחחים. אני אגיד לך. על מעשה פרחחות האלה של בן גביר, לא הסכימו לגייס אותו לצהל כשהוא היה בגיל הזה. למה? כי בן גביר זרק כדורי שלג על ערבים? אז אתה עושה פרחחות? תאר לעצמי אגב שגם את זה הוא עושה. גם את זה הוא עושה. באמת. יש לנו עכשיו, בזמן האחרון, יש לנו הזדמנות, כי אני רואה שבמגזר הערבי מאוד אוהבים את הטיקטוק. ואני רואה שהם התחילו לתעד את עצמם יותר ויותר, ולכן אי אפשר להקל בזה ראש. תראה את הבדואים בנגב, איך שהם פורצים לבסיסים ומתעדים את זה, עולים על טנקים. אבל מה קשור הבדואים לערבים? לאנשים בירושלים. הולכים פה, ערבים זורקים שלג ואבנים על חרדים והם מתעדים את זה. אצלך כל הערבים אותו דבר. לא, ממש לא. רק לפני רגע דיברנו איך אנחנו לא אוהבים לעשות את זה לחרדים ולאתיופים וזה, אבל אצלך הערבים אותו דבר. מה הקשר בין הבדואים בנגב לבין איזה ערבי? אבל זה יותר מזה, זה לא רק הערבים. אבל היהודים, אבל היהודים. הם גאים באלימות שלהם. חברים, חברים, סוף סוף... הוא הרגע ביקש לתת לי במה, ואז משתיקה, אני אגיד לך גם למה, אני אגיד לכם גם למה, כי אנחנו חייבים, אנחנו... יש מסורת בתוכנית הזאת, הפרטת חדשה. אבל יש גם מסורת של צעקות בתוכנית הזאת. גם נכון, נכון. בדרך כלל אני פה צועקת, כי אני הרגשתי שכאילו כולם רגועים מדי, אז אני מנסה... אולי תתלהבו מהדבר הזה, יש לנו פינת מציאץ, ג'וש, נו. מציאץ. כן, אריה עמית, שהוא ניצב משטרה לשעבר, מחוז תל אביב הוא היה, ירושלים, אתה זוכר את דברים כאלה, מחוז ירושלים. יכול להיות שהאזרחית שנכנסה לסוריה בטעות עברה את הגבול, לא בטעות, אלא לצורך יצירת פרשה הומניטרית עלובה ערב בחירות, שכן שואלת, אגב הוא שכן שלי אריה, היי, לא, כאילו, לא, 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 דבר עם אפל הכלבה שלך, חמודה מאוד. לא, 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 לא. זה, אתה קצת מתלהב יותר מדי. אבל תודי, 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 שהקונספירטיבים של החיסונים פתאום הופכים להיות אנשים, מה זה? רציונליים ליד הציוץ הזה. כאילו, אין גבול לקונספירציה או לאיזה מקום, את לא יודעת, פתאום הם נראים לי אנשים שפויים. מה זה הדבר הזה? הבן אדם הזה ניזון מאיזה ספרות, לא יודעת, משהו פה קרה. לא, זה לגמרי בשמאל. ג'וש, תודה. נכון, יש לך, שאתם מוכנים תמיד להאמין שיש איזה דבר מאחורי, דבר מאחורי, איזה דבר, איזה משהו כזה. אנחנו לימודי ניסיון. כל דבר מחשיד בעינינו. כל דבר. אני יכול להבין את הרציונל. חוץ מזה שלא הגישו בצוללות כבר שנה את הכתבי אישום, ונתניהו, זה תקלה קטנה. זה בקטנה. יש חשוד, לא רק יש חשוד, יש נאשם שיושב על כס ראש הממשלה. ולכן כל פעולה שלו... זה, אתה מדבר שמאלנית, זה לא תופס כאן. ולכן כל... כאילו, נאשם. יאיר, אני מצטער. בסדר, יאיר נתניהו, סליחה, אבל... נתינים פה את הבמה, מה אני יכול לעשות? אני לא אגיד את זה. אחרי זה אתה מתלונן שהוא חוסם אותך בטוויטר. יאיר, תפתח את החסימה. זה כמובן שזה מיותר וזה גם הזוי. אני לא... אף אחד לא... בוא נגיד, אף באדם רציונלי לא מעלה על דעתו, אחרי שהוא קצת מתעניין בפרשה הזו, שיש כאן איזושהי קונספירציה של נתניהו, ואני מקווה מאוד, ואני גם סומך על נתניהו בכל מקרה שהוא לנושא הביטחוני, בנושא המדיני, גם בעניין הזה. אני אחרי דבר כזה שם באזר, כאילו זהו, נתן לנקודה, פרגנת. לא, אנחנו לא נשים באזר. זה קשה, זה קשה. לא, נעשה משהו יותר טוב מבאזר. נצא לפרסומות. שכוח. ועכשיו, לפינתנו, אהובה מתקתקים, ג'וש בריינר. אז אני רוצה להמליץ לקראת סוף השבוע על הפודקאסט המעולה של כאן, על השיר ליל חנייה. מאחורי הקלעים של השיר הנפלא, המטורף הזה, ממליץ לכולם, אבל הייתה נקודה מאוד מאוד משמעותית שם. איך יצחק שדה החליק ברגע אחד, ברגע הקרב, להחזיר את נתן אלתרמן לבית הקפה בתל אביב, כי הוא ידע כמה חשובה התרבות דווקא בשעת חירום. כדאי ללמוד. מתן. אני? אוקיי. כן. חברים. תקופת בחירות היא לא תקופה טובה לכל חברה, כי היא מכתבת. מצד שני, זה ההזדמנות שלנו, הציבור, ללחוץ על, על הנבחרים שלנו, על הפוליטיקאים, בנושאים החשובים לנו באמת. תשאלו בזומים, בוואטסאפים, בכל מקום, תשאלו את הפוליטיקאים, מה אתם הולכים לעשות עם מערכת המשפט? מה אתם הולכים לעשות עם הנגב, עם הגליל, עם יהודה ושומרון? תלחצו עליהם, הם עובדים אצלנו. יפה.
השבוע התפרסמו התכתבויות מאוד מאוד לא נאותות של השחקן לשעבר מאוד אהוב על כולנו, ארז דריגס, מהסדרה הפופולרית חזרות, ומעבר לכאב שבהתנהגות עצמה, נורא נורא כאבה לי התגובה שלו. כן, כתבתי איזושהי סדרה שמציגה אותי באור לא טוב. איזה יופי, זה מה שעשית, נתת לעצמך עוד זמן מסך. אני אומרת, אם היית מספיק גבר כדי לפגוע, תהיה מספיק גבר כדי להתנצל ולהגיד, הייתי לא בסדר, אני לוקח אחריות ואני מטפל בעצמי. ועכשיו הגענו לחלק האהוב בתוכנית, וזה פרשת השבוע, פרשת תרומה. מה? זה, אף פעם לא היית פה ביום חמישי, אני לא יודעת ש... כן, זה אני, בוודאי. קצת יהדות. פרשת תרומה, ג'וש, אם אתה לא יודע, זה בני ישראל מתבקשים לתרום כל אחד לפי אמצעיו להקים את המשכן ואת ארון הברית, ופרויקט מאוד יפה, מוזהב עם נחושת ואורות חשים. כל מה שהם הצליחו לסחוב ממצרים, חלק הם שעלו מהשכנים בלי להחזיר, חלקים גדולים האלה ממונפים לפרויקט הגדול הזה. עכשיו, אנחנו, אירית שואלת את עצמה, זה עכשיו מה שאתם עושים במדבר, לצפות עצים בזהב וקרובים מעשי מקשה ובלוקים של כיורים ואגנים וזה, ואני אומרת, כן. קודם כל, בשביל לעשות פולחן כמו שצריך, לא מספיק מה שקרה רק לפני כמה חודשים, שהם התיחו את הטבעות ואת הנזמים, ובחוסר סבלנות יצקו איזה עגל מאפן וזה, ואז עשו סביבו איזה פולחן פגני פרוע ומופקר. לא. בשביל לעשות פולחן כמו שצריך, עדיין אתה צריך את הזהב, ועדיין כל אחד צריך להתפרק מנכס פה, נכס שם ומאורות של תחשים. אתה עושה את זה אבל בסבלנות, ולפי הנחיות מדוקדקות מאוד. כי פולחן, שכשאתה עושה את מושא הפולחן, שאתה עושה אותו מהר, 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 כי אתה מחכה למשה שלא יורד מההר, ככה יראה גם הפולחן שלך. אורגיה פרועה של אנשים שפשוט לא יודעים לעשות כלום. זה פינת פרשת שבוע. זה פרשת שבוע, אבל אתה צריך לעשות את המסודר ומתוך הקפדה על פרטים, ואז אפשר להיפרד לשלום. וזה גם הפרשת בר מצווה שלי. וזה פרשת בר מצווה של פלאש. פרשת זכור, לא? וגם שבת זכור. צריך לך נורא מוקדם לבית הכנסת. אבל עכשיו זכור. נו למה להגיד? אתה חושב שאנחנו יכולים, אנחנו צריכים להגיד ביי ביי, לא, לילה טוב, ושבת שלום, ושבוע טוב. זוכרים, זוכרים. לילה טוב. אפשר לשכוח.